אותו דבר פה על המזרן הירוק הכחול, הבחורה שכבה, כל השישה שהיו בבית שירדו לממ"ד, כמוני כמה פרצו, קצת מורבכים, כולם בחיים, כולם עוזרים. כמה דירות יש כאן שנקבעו בעצם? יש לנו כרגע בבתי מלון 300 מפונים. עוזרים לך? כן, אין לי מילה רעה, רק מס רכוש, כולם, תקשיב, הפעם... זה עובד? הפעם. ואני באה במטרה לחזק את ידיך על זה שעשית את כל המהלך הזה, את כל המבצע הזה, ויתרה מזו. הבית של ההורים שהם יצאו על הרגליים מכל ההריסות האלה, שמחר באים והורסים לנו את הבית הזה, בית שגדלנו בו. זה משהו שאי אפשר לתאר אותו. אני מודה לך באמת, אני מודה לך על הכל. נעזור לך בכל. אנחנו עושים מאמץ אדיר, ואני אעזור לך באופן אישי, אבל לא רק לך. קודם כל לעזור בכל מה שניתן, יד רחבה, והכי חשוב אמרת את זה, לקצץ בבירוקרטיה, יד מהירה, כדי שנחזור לבנות כאן, זה תפארת. אבל אני רוצה להגיד לכם יותר מזה, אז אני רואה את ראשי הערים שלנו, אני רואה את התושבים שלנו, את האזרחים שלנו, באמת לתפארת מדינת ישראל. לתפארת מדינת ישראל ולתפארת בין העמים. כבוד ראשונה, בצד נשמה, חשוב. יש פה באמת עבודה מדהימה, ואני פשוט גאה באזרחים שלנו, בעם שלנו.